את אומרת, רגע, אבל איפה הרגש? מה זה השכל הזה? מה זה הקור רוח הזה? מה, רובוט? כי רוב הבעיות הן באמת באות ממקום רגשי. זה שיש התנגשות עם השכל, ואני לא מנסים להסביר בצורה הגיונית כדי להרגיע את הרגש, אבל כל העוצמה היא באה מהרגש. נכון, חרדה זה משהו רגשי. אבל תסתכלי משהו, תקשיבי, אני לא אוהב אנשים שמתייפפים. למרות שזה נחמד, כי נחמד לראות אנשים סובלים. אוקיי, לפעמים אתה אומר, צריך מישהו שיסבול, הנה הוא מתייפף, הנה הוא סובל. מה אני מנסה לומר? המחשבה שמציקה לו היא אכזרית. לא מעניין אותה כלום, לא מעניין אותה שכל, לא מעניין אותה רגע שאומר אותה כלום, היא אכזרית והיא מתעללת בו, והיא לא נותנת לו מנוח, לא נותנת לו לראות טלוויזיה, משביטה אותו. אני אומר לו, אם מחשבה אכזרית, תהיה אכזרית, אל תתייפף, אל תהיה יפה נפש. הוא מבחינתו הורג אותך עם הילדים, אתה הורג אותו עם הילדים, אל תבלבל את המוח, זהו. עכשיו, מה שקורה זה שהמחשבות שמציקות לו, מחשבות אכזריות, נוראיות, שהן לא שמות עליו, מבחינתם להוריד אותו לקבר. יש לנו שקל? מה? האם בדרך הזאת אתה חושב שאתה יכול לשלוט על המחשבות? המחשבות הרי רצות... לא, הוא לא צריך לשלוט. לא, לא, הוא לא שולט, הוא לא שולט. הוא לא שולט, הוא לא שולט. יש לו רק אסטרטגיה, יש לו רק אסטרטגיה. זה כמו נגיד שמישהו בא להרביץ לך, ואתה אומר לו בוא נעשה הסכם שלום. אבל הוא לא רוצה הסכם שלום, הוא רוצה להרביץ לך, הוא רוצה להרביץ לך את הנגוף חזרה, זה הכל. זה לא מעניין, כשאם המחשבות שלו היו מתורבתות, נגיד לדוגמה, נגיד שהוא עושה, תקשיב, תשים לב שלא תיפול. אוקיי, אם המחשבה מתורבתת, אוקיי, אני אשים לב שאני לא ייפול. אבל המחשבות שלו זה לא מחשבות, זה לא מחשבות נחמדות, זה מחשבות כסחניות. כאילו, מציקים לו, משגעים אותו. מה שאני אומר לו, תשגר אותם בחזרה, מה אמרו לך? אולי תיפול, תגיד לו, יאללה, אני איפול, איך מיפול, לא אכפת לי. אני איפול, בוא, אני איפה איפול. אני אומר להשתמש, כל כוח, תנטרל אותו בכוח שלו, זה כמו מגרש משחקים אחר. אם המחשבות שלו היו הגיוניות, תדע להם בצורה הגיונית. אבל המחשבות שלו זה מחשבות אכזריות לצורך העניין, כי הן ממללות אותו, תראי את הבן אדם, הוא כאילו לא יכול לשבת לראות טלוויזיה, לא יכול לזה לחוץ, אולי יקרה, אולי יקרה, דרך אדם, אי אפשר ככה לחיות. נו, לא, תקשיב, קח את הנשק, תתחיל לחסס אותם, זהו, לא אכפת לי, אין רגש, אין כלום, תראה בהם. מה זה אומר? זה אומר, קח את המחשבה, תגיד לה, מה את רוצה? שאולי אני אמות, יאללה, אני אמות וזהו, לא מפחד. מה את אומרת על זה? אני לא יודעת, תראה, אני חושבת שלעשות בירור עם המחשבות זה דבר מועיל. בהחלט okay. מועיל לעשות בירור, פתאום בא לי מחשבה, אני לא מדבר במקרה שלו. לא, בוא נגיד נדבר במקרה שלו, נגיד שיש מישהו שיש לו פחד כזה, מה היית מציעה לו? שוב אני אומרת, אני מאחלת לו בהצלחה, ואני מקווה שהפייט הזה יצליח ויהיה לך אחלה קרב בתוך המוח. זה יתקוף את זה ותצאו... לא, אבל הפייט כבר קיים, אבל המירוע... לא, לא קיים פייט, קיים פחד, הוא לא נלחם, הוא... הוא נכנע, הוא מתכווץ. הוא נבעל, ובמחשבה הולך להרוג אותו כשנייה. אתה אומר לו, לא, אל תיכנע, תיכנס במחשבה הזאת, מה יכול להיות? לא, אמרתי לו תיכנע. אמרתי לו תיכנע. אתה אומר לו להיכנס במלחמה עם... לא, לא, עכשיו, הוא עד עכשיו, הוא היה במלחמה. המחשבה באה להרביץ לו, הוא מתחיל להרביץ לה בחזרה. אני אומר לו, שלא תרביץ, אתה נלהרוג אותך וזהו. מה זאת אומרת? הבנתי, כאילו נכנע. אני נכנע. תכנע, תגיד, יאללה, מחשבה, יאללה, יש גנבים שיהרגו אותי וזהו. עד עכשיו, נגיד שהוא יושם בלילה ושומע רעשים, ואז המחשבה אומרת לו, אולי יש גנבים? לא, אין גנבים. אולי יש גנבים? לא, אין גנבים. אולי יש גנבים? כאילו זה במשחק. אמרו לו, תקשיב, תגיד, פוס, נכנע, איפה הגנבים? יאללה, תפסו אותי, גמרנו. זהו, אי אפשר לשחק. יש פה איזשהו משחק של אתה מרגיש את עצמך לסוג מסוים של איזשהו דיאלוג אחר. הרגל. תוספת. הרגל שהופך לטבע שלי. נכון. אם אתה מרגיש את עצמך במשהו שונה, אז פה אתה מאמץ באמת לעצמך טבע שלי. נכון. אני חושב שמשהו אומר, סליחה שעוד פעם אני מתפרץ. אני אוהב את הסליחה שלך, אני חושב שמה שהוא אומר, פשוט טעיתי אדם כזה, היה לפני כמה חודשים. ומשהו השתנה. רגע, אז מה את אומרת, אבל מה את חושבת? נגיד שבא בן אדם ואומר, תראה, אני לא יכול בלילה להירדם, מפחד שיש לי גנבים בבית. מה עושים? הוא אומר, אני מבין, אומר, אני לוקח את האור, מדליק, מסתובב בבית, אין גנבים, איך שאני נכנס לחדר, מפחד מהגנבים. לא יודע, זה סדר לי סידור אחר בבית, חיה עם עוד בן אדם. בסדר, ואם אין עוד בן אדם, ואם אין עוד בן אדם. יכול להיות שהפרעות יבואו ממקומות אחרים, גם זה לא רק... מאיזה מקומות? לא, אבל הוא מפחד מהגנבים. מה זה פחדים? פחדים שלנו הם תוצאה גם של צורת חיים שלנו, שצריך לבחון אותה. תגיד להם שקט. אני אומרת,
יכול להיות שאם הייתי בונה לי מערכת יחסים זוגית, יכול להיות שהיחסים שלי, כי בסך הכל אני... כן, אבל ואם אין לו זוגיות עכשיו, אז מה, תגיד לו תסבול עד שתמצא זוגיות? לא, מה פתאום? מה? לא, מה פתאום תסבול עד שתמצא זוגיות? למה עושים בינתיים? אחד הדברים שמכניסים אותנו לפוביות, זה סוג של קשרים שכנראה אנחנו אולי צריכים... רגע, מה שהיית מציעה לו זה נגיד בוא תחיה עם עוד מישהו בבית? לא רק לחיות עם עוד מישהו, ליצור קשר, לא יודעת אם צריך אולי ליצור קשרים עם המשפחה... אבל בואי נניח שהיה לו קשרים, בואי נניח... אתה לבד, אתה לא יכול להתמודד לבד עם הבעיות שלו, הקשיים שלו. אז אם הוא לבד? לבד, מנותק, אין לו אף אחד בעולם, לא אמא, לא אבא, לא אין לך כלום בעולם, אף אחד בעולם. מה לעשות, מה לעשות? רגע, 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 אני מדבר איתה. אני מדבר איתה. לא, אל תיתן, אל תיתן. מה אכפת לך, אל תיתן. אין לו. אז אם אין אף אחד בעולם, אז מתחברים לקבוצה. אין, בג'ונגלי, מפחד מהקלישים. לסדנה, למה? סתם, סתם, תקשיב, אני אסביר לך. יש, תקשיב, יש מלא אנשים מפורסמים, סלבריטי, שהם הכי מחוברים. איך שהם מגיעים הביתה, ישר כל החרדות קופצות להם על הראש. למרות שלפני 10 דקות, 1,000 אנשים מחאו לו כפיים. נכון. ואני אומר לו, תצא, תבלה, לך להופעה, אומר לך, ואני עשיתי את ההופעה, הנה, כולם אוהבים אותי, יש לי מבחות שומרים, ואני מפחד שאולי מתחת אדם יקפוץ מישהו עליי. נכון, כי אנחנו באמת בודדים. כי פה אני יודעת איזשהו פתרון חיצוני מלאכותי. אז מה עושים? אז מה עושים? החיבור הפנימי הרבה יותר עמוק. עכשיו אני אתן לך דוגמה. עכשיו אני אתן לך דוגמה. אני אתן לך דוגמה. נגיד לדוגמה. אני ואלי זה מחוברות כבר. נו, הנה, מחוברות. אני גם רואה את החוד דרך אגב. עכשיו תקשיבי. יש בעיה חיבור פנימי. אני אתן לך דוגמה את הרבה. נגיד שבן אדם נגיד נוסע בכביש, ואיך שהוא מתחיל לחשוב על המשטרה, הוא ישר מתחיל להיכנס ללחץ. מה נגיד לו? תיסע תמיד עם אנשים ברכב? הוא אומר, גם עם אנשים ברכב אני מפחד למשטרה, אז מה לעשות? העניין הוא שלא אוכל, הוא לא צריך לצמוד כל הזמן עם מישהו. בסך הכל, בהרגשה שלו, רק מדברים על הרגשה פנימית. זה מה שאני אומרת, אתה מנתק את ההרגשה, השכל והרגשה, היגיון ורגש אצלך מנותקים. אנחנו גוש של רגש. כשאנחנו בעולם הזה, הכל בא לנו בהרגשה. נעים לי, לא נעים לי. מפחיד לי, לא מפחיד לי. לחוץ לי... ברור שהמחשבה, או שהיא מאשרת את מה שאתה מרגיש, או שהיא דוחה את מה שאתה מרגיש. תראי, את אשת מקצוע. אוקיי, עכשיו אני מניח שבאו לך אנשים חרדות. אני מניח... לא, אני לא. אף פעם לא. אני רק למדתי, אני עוד לא מאמן. חשבתי בסדר, אז אני רוצה לספר לך משהו. לא חשבתי אף אחד. אז אני רוצה לספר לך משהו. אני נזליסטי דרך אגב. אתה רוצה עם קרקע, משהו? בסדר, מחר אנחנו קונים שטח בירח, את מוכרת? עכשיו תקשיבי. אף תסתכלי. סתם, יש נדלן שכולם קונים. כן, כולם קונים נדלן של הבית קברות. אז כבר עשו נדלן פיצול ועשו קומות בשכירות. אף תסתכלי. לא, דווקא מישהו הציע לי דרך אגב קרקע בחיפה לבית קברות. עשיתי חשבון שצריכים למות שם איזה 30 אלף. יש כדי שמי יחזור את השכרה לעבוד. זה נראה לי. אמרתי, זה נראה שצריך לחסל את כל העיר חיפה. לא נראה לי. כן, תחכי, אולי את יכולה לסגור דין עם החיזבאללה. את יודעת, זה תיק-טק, אתם חושבים. רגע, אני רגע אחד רוצה להמשיך, שנייה, אני רגע אחד רוצה להמשיך. עכשיו תקשיבי, עכשיו מה שקורה זה חרדות, כולם סובלים. גם אנשים עם משפחה, עם ילדים, עם אחים, עם אחיות, עם כסף, וכל, גם סובלים מחרדה, אז מה עושים? חיבור אמיתי, פנימי, עובדים אחרים. אבל הוא לא מצליח, אבל הוא לא מצליח. אז שיעשה עבודה פנימית, שיבוא ללמוד את זה. רגע, רגע, מה יעזור, אבל מה יעזור לו חיבור? לא, בסדר, אני בעד. לא, נפלא. מה עושה חיבור? כן, מה עושה? חיבור משחרר אותך מעצמך, קודם כל, ואתה חושב על הזולת. במקום להיות אגואיסט, תהיה אלטרואיסט. תצא מעצמך, תיפרד מעצמך. ואם הוא מתחיל לפחד שיקרה משהו על הילדים שלו? למה? אבל אם הוא מתחיל להיות אלטרואיסט, מתחיל לחשוב על הזולת. אז הוא מתחיל לפחד שיקרה משהו על הזולת. אז הוא כל הזמן עסוק בלתת, אין לו זמן לעצמו בכלל. למה ש... אני אגיד לך, אני אגיד לך. היה בן אדם אגואיסט, תקשיבי רגע, לא משנה, לא משנה. לא משנה, היה בן אדם, היה אגואיסט. כל הזמן פחד שאולי יקרה לו דבר רע. מה שעשינו, אז הוא סיפר לי שהוא הלך לאיזה מקום, ואמרו לו, תפסיק לחשוב על עצמך, תתחיל לחשוב על אחרים וזה וזה. ואז הוא הקים אפילו ארגון חסד ונתינה, וכל לא מתעסק בנתינה וזה. ואז מה שקרה, שבלות, עכשיו הוא מתחיל להיות מוטרד מהבעיות של האנשים שבאו אליו. אז יפה, עכשיו יש לי רעיון אחר, בעיות שהן לא בעיות. אתה רציני, תמצאו עליו בעיות. לא, בהתחלה הוא היה מוטרד, אולי לא יקרה דבר. מה זה אלטרואיזם? שהוא חושב על אחרים, הוא בנתינה. נכון, אבל... תגיד, אני פותחת עכשיו בית המחוי. אז אני מספר לך מישהו... אני מסתכלת עליו, הלב שלי נפתח אליו. יש לו נשמה, הרי בסופו של דבר אותו בגוף הזה, שוכנת לנשמה הקטנה, גדולה אפילו, גדולה. לא, היא תגדל. נשמה קטנה שהיא גודלת. צריך להגדיל אותה.
אם הוא ייתן תשומת לב לנשמה הזאת, אז הכל יירגע, הגוף הזה יירגע עם כל הוויברציות שלו. אז אני מסתכלת עליו, וליבי איתו, באמת, מכל הלב. אני חושבת עליו, אני מרגישה אותו. זאת אומרת שאני יצאתי מעצמי. כי אם הייתי בתוך אגואיסטי, הייתי אומרת, אוי, זה מעצבן. מה אכפת לי? מה הוא מפחד? מה הוא מפחד? כאילו אני הייתי אגואיסטית ברמה הזאת. זה מבחינתי קשר אלטרואיסטית. רגע, זה נכון. אבל אז מה שקורה לו, זה שהוא מתחיל לדאוג מבעיות של אחרים. למה? אני אסביר לך. אני לא דואגת לו. אני רק... יש לי שאלה. חיבור פנימי איתו. תקשיבי, את מי את אוהבת אותי? את עצמך או אותו? אני אוהבת את עצמי, אבל... אם עכשיו יש שריפה, את מי את מעדיפה? ויש... אם עכשיו יש... במדבר יש כוס מים אחרונה, מישהו תיאטרו? אני אתן לו. במקום שלא נמצאת היום? תמיד לא, אוקיי, בסדר, בסדר. מה לעשות? אני לא נגדך, אני לא נגדך, אני בעדך. אני רק אומרת, היא מתפלה. היא עוד לא בדרגה רוחנית כל כך גדולה. היא לא, זה בסדר, היא תתקדם, היא תגיע אותם למפגשים. תגיע אותם למפגשים, אני שומע שלא תגדל, והיא תתחיל, אתה מה מאחרים? תתחיל את הדבר מאחרים. נבן, במדבר. אה? לא, תשתי רק כדי שיהיה לך כוח לתת לו. אבל אז מה שיקרה, שתהיה בעיה אחרת. אבל אז תהיה בעיה אחרת, כי אז היא תפחד, אולי לא תצליח לתת. היא כל כך עוזרת לאחרים, שהיא כבר מתחילה את הבעות של האחרים להשליך על עצמה. לא. את יודעת מה זה להפתע לך כמוך? שאתה מתחיל להרגיש שאתה זה כמו האחר, שכואבת לו היד, לך כואבת היד, שכואב לו רגע, לך כואב היד. בסדר, אז מה לא בסדר בזה? אני לא אומר, אז אני מסביר לך, אני דרך אגב הייתי בדרגה הזאת, הייתי בפעם. עד כדי כך, שאם אומרים לי מישהו מת, כאילו אני חשבתי כאילו אני מת. אבל אז מה קרה? מה גיליתי? שיש בעיה אחרת. מה הבעיה? שאז אם השכן שלי רעב, אני מתחיל להרגיש שאני רעב. זאת אומרת, אני, במקום שאני אפחד שלי יקרה משהו, פחדתי של השכן שלי יקרה משהו. כי מה, זאת אומרת... יתר דאגה. נכון, אבל זה לא... אבל אני מסביר לך מה קרה. זה כמו נגיד אבא, שהוא לא מפחד שהוא ימות, הוא מפחד שהילדים ימותו. אז הוא אבל עדיין מפחד שהילדים ימותו. איפה זה יפריע לך? שאני לא יכול להירדם בלילה, אני מפחד שהילדים של השכן ימותו. מה זאת אומרת? פרקטית. אני אמרתי לכם, לא אכפת לי מעצמי, אני רק רוצה שלאחרים יהיה. אז אולי פעלת לא נכון, לא יודעת, זה נראה... אני מסביר לך, אני מסביר... זה נראה של השגה? של השגה וחוויה ותחושה ורגש. ממש, שרגש שזה לשמה אחת, את החיבור הזה... מבחינתי ששרפו את העץ, אני... לא רק אותו, אלא ששרפו את העץ, אני יודע ששורפים אותי. וואו, באמת. אבל אז הציק לי, אני מסביר לך, אבל מה קרה כבר אחר כך? אחר כך מה שקרה שהציק לי, ששורפים את העץ. אפילו שהייתי שומע ששורפים את העץ, זה כאב לי. אז למה דורשים את זה והצורך כמוך? אם זה בלתי אפשרי לקיים? לא, זה אפשרי לקיים. אפשרי לקיים. אני לא אומר שאי אפשרי לקיים, אפשרי. זאת אומרת שלא יכולת לחיות עם זה, אתה אומר. לא, אני אגיד לך. קודם אני פחדתי שיפגעו בי. ועכשיו הגעתי לבעלת לך כמוך בשלמות, אז פחדתי שיפגעו באחרים. אני אתן לך דוגמה, אנחנו גוף אחד. גוף אחד. טוב. אם אני חושב שאני ואת זה נפרדים, אז לא אכפת לי מה קורה שם, אכפת לי רק מה קורה פה. ואז יש לי חרדות מה קורה פה. אבל אני הגעתי לדרגה רוחנית, אני מכיר גם יהיו דרגה רוחנית. אז אתה מרגיש גוף אחד. ואז אתה אומר, מה זאת אומרת? זה יד שמאל, זה יד ימין, אנחנו רק אותו גוף. אבל אז מה שקורה, שאני מתחיל לפחד שלאחרים יקרה דבר רע. כי אני אומר, מילא לי לא קורה דבר רע, אבל לאחרים קורה דבר רע. אז נהייתי כבר בחרדות שלאחרים יקרה דבר רע. רגע, ואם המטרה היא להגיע לדרגת בורא, לדוגמה, אז בורא מפחד? בורא לא מפחד. אני לא יודע, אני שואל אותך. בורא אוהב אותנו אהבה נצחית. אבל זה לא קשור, תקשיב, אני אומר לך פרקטית, קרה לך פעם שלא נרדמת בלילה כי פחדת שמישהו יפטרו אותו מהעבודה? לא, אני לא מדרגה. אז אני אומר לך שכן, אני קרה לך. אני חושבת שזה דרגת בורא. אז אני אומר לך שמבחינתי זה כבר בהיסטוריה, אני מסביר לך פרקטית, אני לפעמים לא הצלחתי להירדם בלילות, למה? כי הייתי מוטרד מזה שלמישהו אחר יש בעיות, כי הייתי איתו בהזדהות, ואהבת לך כמוך, הבעיות שלו הן הבעיות שלי, ואני לא נרדם בלילה כי יש לי את הבעיות שהוא אמר שיש לו, אני אין לי את הבעיה, אבל הוא אמר שיש לו בעיה, ואני הלבשתי את הפחד שלו עליי, לא מעצמי, אני חייב יותר מזה, לי לא היה אכפת שתהיה את הבעיה שלו, אבל הוא לא רוצה את הבעיה שלו, בגלל שאני מזדהה איתו, אז אני לא רוצה שתהיה לו את הבעיה שלו. אז, וזה החיבור הכי גבוה, שאתה ממש רע לך מזה שרע לשני. רע לך מזה שרע לשני. כאילו ממש התחברתי לתודעה שלו, נכנסתי לתוכו והייתי לחוץ במקומו. יחד איתו, הוא לחוץ, אני לחוץ יחד איתו.
אז מה עושים עם זה? אז מה עושים עם מקרה כזה? אני מסביר לך, הדרגה יותר גבוהה זה להגיע למצב שאתה כבר מחוץ לבבטלה כמוך. יש מעל זה דרגה שאתה באחדות גמורה. מה זה אחדות גמורה? מבחינתך אתה אומר אין הבדל בין טוב לרע, ואז זה כבר אתה לא מוטרד לא מהבעיות שלך ולא מהבעיות של השכן שלך. עוד פעם, בדרגה הנמוכה ביותר אתה מוטרד רק משלך. בדרגה גבוהה יותר אתה מוטרד מאחרים כמו שלך, כי זה אותו גוף. בדרגה עוד יותר מאיזה גבוהה. זה קורה כבר, שאתה לא מוטרד, כי הכל טוב, אין רע. אין הבדל בין טוב לרע. לא אכפת לי, הבורא גם לא מעניין אותם שטוב רע. הוא עושה מה שהוא רוצה, וזה לא אכפת לי אם זה טוב רע. אתה תבדוק אם זה טוב רע, הוא יעשה מה שהוא רוצה. מה שאני מנסה להסביר, שמה שאני נתתי לו בתשובה, אני נתתי לו את התשובה הכי גבוהה. אמרתי לו, תקשיב, לך בסוף, בסוף, תגיד אין הבדל בין טוב לרע, וסגור את הנושא. זה בעצם התשובה שנתתי לו. מה נתתי לו? אמרתי לו, תהיה הבורא. תגיד, אם בן אדם אומר, לא אכפת לי למות בהתקף לב, מי יכול להגיד כזה? רק הבורא. כי אני אומר, אין רע. זה הכל אחד. עכשיו זה נראה, קורוח, זה נראה התכחשות. אז מה? אבל אצל הבורא. אבל אצל הבורא. רק בינינו. ממה שאנחנו מבלים, לרוב זה בעלות לא מי יודע מה. ולא משנה מה. זה יכול להיות כל קושי שאנחנו מתמודדים אותו, ברגע שהוא קשה לנו, בשבילו זה סוף עולם. ותלוי גם אם אתה בנוי, אם אתה מסודר, אתה לא אוהב שדברים מתפרקים לך, ואם אתה כזה... אתה תמיד מפחד למשהו. בדיוק, תמיד יש משהו שיטריד אותך, ואתה רוצה את השלמות הזאת, אתה בסדר. מה שאני נתתי לו זה את הפתרון של הבורא. אמרתי לו, תקשיב, זה ספר שנקרא להיות אלוהים, תהיה אלוהים. מה זאת אומרת, תהיה אלוהים? כוונה היא תגיד, אין הבדל בין טוב לרע, סגור, נושא, תקדם קדימה, זה הכל. איזה פשוט אתה עושה את זה, וואי, זה נראה ממש פשוט. שלום בעיני זה, השלום בעיני זה פשוט. כאן אני מדבר, כאן אני מדבר, אין טוב מבדל, בוא, הנה, בוא, הנה, אין הבדל, סגור, הלאה, נקסט. אני לא מדבר איתו מהאגדות, אני לא אומר לו, תקשיב, יש איזה ספר שכתוב משהו, אומר, אני שם. אומר לו, מה יהיה, יהיה, סגור נושא, זה, כמו אלוהים, אומר, מה, אלוהים פחד למשהו? הוא עושה את זה, מה שהוא פחד. נכון. אני אומר, תהיה אלוהים, תהיה גבר, תהיה אלוהים. תגיד מה אכפת לך. איך הוא יכול להיות אלוהים אם הוא ברצון עצמי? אני אענה לך, אני אענה לך. אלוהים זה אלטרואיסטי, אלוהים הוא... לא, אבל לא חושב על זה. אני אענה לך. הוא כבר אלוהים. הוא רק שכח. הוא בראש השתגע קצת, הוא מתבלבל, הוא חושב שהוא בן אדם. אני אומר לו, תקשיב, אתה אלוהים, מה אתה מפחד? אני מזכיר לו, אני רק מזכיר לו את זה. תראי, אם הוא לא היה אלוהים, לא היה עוזר מה אני מדבר איתו, הוא לא אלוהים. אבל הוא כבר אלוהים, אז אני מחבר אותו, אני מעורר בתוכו את האלוהים שבתוכו. יש בתוכו את אלוהים, ואני אומר לו, תסתכל על החיים שלך מהמבט של אלוהים שבתוכך. עכשיו הוא כבר אלוהים, אם הוא לא היה אלוהים, זה לא היה עוזר שתדבר איתו. מבחינתי, אני אסביר לך יותר מזה. ואהבת לרעך כמוך, זה דרגה באמצע. יש דרגה יותר גדולה, שכשאני מדבר עם בן אדם, מבחינתי אני מדבר עם אלוהים בצורת בן אדם. לא, אבל שאת זוכרת את זה. לא, שאת זוכרת. את ממש מרגישה שזה אלוהים מדבר עם אלוהים דרך עם עצמו. יפה. אז כשאני מדבר איתו, אני מבחינתי מדבר, אני אלוהים, כאילו יש אלוהים, ואני יד ימין ויד שמאל, אני אומר לו, תקשיב, אתה אלוהים, מה יש לך? מה אתה מפחד? אתה אלוהים, מה אתה מפחד? אבל הוא צריך את אותו משחק גם הוא לעשות בחיים שלו, עם אחרים. כן, כן, תראי, בגלל שהוא אלוהים... אתה מדבר איתו פעם אחת, הוא הולך לחיים שלו, הוא חוזר למה שהוא עושה, הוא גם מנותק ממך. הוא לוקח רק את שברי המשפטים שנתת לו, את הרעיונות שנתת לו, ואיתם הוא צריך להתמודד יום-יום. נכון. תאר לך שהוא היה עושה פעולה כזאת, כמעט פעמיים בשבוע, במקום שיש אינטראקציה כזאת, ואז הוא היה באמת עושה את זה יותר, נכון, כמו למישהו. נכון, נכון. אבל גם שלוש מהם בשבוע. אנחנו שלוש מהם בשבוע, יש לי נפגשים, נכון. יושבים, מפגשים, מסבירים, כי למעשה, כמו שאתה אומר, כולנו חלק מטובים מרד, כולנו בורא, רק צריך לגלות אותו. לזכור את זה. לא לזכור, אתה לא יכול לזכור. זה אותו דבר. נכון, לא, אבל אני רוצה להביא אותו לחוויה, אני רוצה להביא אותו לחוויה יותר מתוחכמת, שהוא יבוא יום, שאפילו אם באמת יהיו גנבים, גם אז הוא לא יפחד. אני אומר לו, תקשיב, תגיד, גם אם יהיו גנבים, יאללה, שיבוא איפה, שיבוא, יאללה, שחרר הכל, את האלוהים, שחרר הכל. עכשיו נעשה הפסק.